לא, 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 לא. היא מסתירה את הפנים. מה לעשות? נתעלל. חולת נפש. היה שלי בתוך חולצה. מה זה רע? נראה פה? סוף של להתעלל לו, נו, זהו. פטריקו, השומנים מתפרצים. מפרץ שלמה. חיכו איזה שריטה בצפונה. המרפק שלך, פראי זה... לא, הוא מוציא אותו. אני נגד לך בוכה? פוטי, די, לכבות. לא. היה, סלט.